שלום וברכה עליכם בעיתון הארץ, העיתון שאני קורא כבר 30 שנה. ושלום לכל האורחים. אני מדבר כמה מילים קצרות, אבל רבותיי, אני מבקש, מאוד מבקש, להקשיב טוב, כי אני לא יכול לצעוק, הבריאות לא כל כך. רבותיי, אני שייח' עבדאללה נימר דרוויש, מייסד התנועה האסלאמית כולה בישראל. בשנת ה-70 בדרך הלכנו לתנועת ג'יהאד גם כן. חלק מהתנועה הייתה תנועה ג'יהאדית. וישבתי על זה בבית סוהר, ושם לא היה קל, אבל חשבתי הרבה, ודווקא אחרי שיצאתי מבית הסוהר עמדתי מול כל התנועה שבאו לברך. רבותיי, קודם שתגידו ברוך הבא מנהיגנו, אולי אתם לא תקבלו אותי כמנהיג. אני השייח שלכם מהיום והלאה, החייל הראשון בעשיית השלום בין הפלסטינים והישראלים. לא מצאו במה שאני אומר דבר יוצא דופן. חזרתי עוד הפעם. אתם מבינים רבותיי? אני אמרתי לחניכיי, אמרו כן, אנחנו מבין, ואתה המנהיג שלנו. רבותיי, אני לא אומר שאני החייל הראשון בעשיית השלום בגלל שאני כל כך מפחדן, לא. בגלל שאני חזק באמונתי, חזק באמונה העמוקה שעל הארץ הזו צריכים לחיות שני העמים, ולהסיר הצידה את משפט השטן, או אנחנו או אתם. לא, האמת הוא אנחנו ואתם. נחיה יחד, כל אחד במדינתו העצמאית, ואני חייל השלום אשאר כאן במדינת ישראל לשמור בעשיית, להמשיך בעשיית השלום עם חבריי הדתיים היהודים, ובראשם הרב מלכיאור ואחרים. כן, רבותיי, יש לנו מטורפים, כמו שיש לכם מטורפים, אבל תאמינו לי,
هم متورفين لو مسكنين متعتصمان هم متوخين شهم يشقروا ويحيوا وأحد أحد لا يزيك لهم كي هشلتون كتسات معدادة هانشيم هايلي أني ويأتين שעושים שלום, עושים באמת שלום, ואולי אנחנו מסתכנים, אבל להסתכן כמו יצחק רבין, טוב יותר מלהשתגע כמו שאר ראשי הממשלות ובראשם ביבי נתניהו. רבותיי, יצחק רבין לא הפסיד. יצחק רבין, אני ראיתי בטלוויזיה באותו יום, היו יהודים וערבים מתחבקים ובוכים יחד. אני שאלתי את עצמי למה. אז נזכרתי באותו יום שהלכו למדריד, לוועדת השלום הראשונה אחרי מלחמת עיראק, ראיתי את הפלסטינים נותנים עלי זיתים לאנשי הטנקים. אז כן, אפשר להבדיל, אפשר לנטוע אהבה בלבבות במקום שנאה, אם ננשום ריח של שלום אמת. אחי וידידי הרב מלכיאור, אנחנו בנינו יחד את קואליציית השלום מהערבים והיהודים, ובנינו יחד את היוזמה הדתית. היא לא רחוקה משאר היוזמות, אבל הכנסנו בתוך כל היוזמות את הדת, בכדי לומר לאחרים, עברו הימים שאנשי הדת הם מכשול לשלום. אנחנו מסירים את המכשולים, ומי שלא רוצה להשתתף איתנו מהדתיים, מוסלמים, יהודים, בעשיית שלום, אז שישב הצידה וייתן לנו לסלול את הדרך. שלום עליכם.